ביום השלישי נבחר ציר תיגוצת, אותו ציר הררי. הבחירה הייתה להתמודד עם הקרקע בציר עוגף ממזרח, ולא להתמודד עם מערכים מבוצרים שהאויב מחכה לנו, אם זה המחבלים ואם זה הסורים, מדמור, דוחה, פאתי ביירות לכיוון כפר סיל. המהלך הזה של תיגוצת, ובעצם לא לנוע דרך כביש החוף, על הכבישים הראשיים, על הצירים הראשיים, לעקוף את כל המערך הזה. זה בדיוק היתרון היחסי של צנחנים, של חי"ר. מהלך אופרטיבי מרתק של איגוף והגעה לביירות מכיוון שאף אחד לא ציפה לו. החטיבה החליטה לעקוף למה שנקרא ציר תיגוצת, ואנחנו קיבלנו משימה ללכת לכיוון צפון. הגדוד בעצם מוקצה ת"פ, חטיבה 188, פחות או יותר במקביל לציר החוף, על כל הרכסים ששולטים על ציר החוף. יש לנו שני קרבות שם למעשה בדרך לביירות. אחת על אותה שלוחה שנקראת רז זייתון, שהייתה למעשה שלוחה חשופה. הלכנו אליה ברגל בתוך מטרה לתפוס אותה. כמו שאנחנו יורדים לוואדי, ברור לי, אני לא יודע איך זה ברור לי, אני מוביל את הטור, ברור לי שהם צריכים להיות שם. אני יורה ירייה, אבל זו התקלה. מכת אש, באמת חוליה של 4 מחבלים שהמתינה שם. שם היה כוח סורי, אם אני לא טועה, של הצייקה, ערוך היטב במרחב הזה. המתחם הסורי מלמעלה יורה עם הטנקים ועם הנשקים שלהם. קשרנו ליאיה. יאיה מיד הפנה לנו את המרגמות 120, וזה נטרל את האיום שהיה עלינו. הלכנו ברגל, ג'ריקנים, מים. מה שהיה לנו על נגמשים זה מה שהחזיק אותנו. אפוד, פקל, מים נוספים, קסדה, בקיץ, לוהט. התחלנו לעלות בוואדי קטנצ'יק. ברגע שאנחנו התגלינו לכוח שהיה ממול, חטפנו אש, תופת, ופתאום חוטף שטוזה רצינית בראש. כדור בא מצד שמאל, ויצא קילומט שבא כנראה מפה. אני שכבתי המום מאחורי הסלע שמה, ואני ידעתי בוודאות שזה הסוף שלי. ופתאום ככה, תוך כדי זה, אני שם לב, וואלה, דורון, אתה חושב יותר מדי. אתה חי, אז כנראה לא מתאים. ואני זוכר, הזזתי יד ימין, מזיז יד שמאל, הכל בסדר, הנשק, הגלילון תלוי לי על הצוואר, הראש בסדר, הכל בסדר. הרמתי את הנשק והמשכתי לראות. יום חמישי הכריזו על הפסקת אש, שכמובן לא החזיקה, ואז קראו לנו להתחבר לחטיבת גולני וללכת להתקפה משולבת איתם ביחד, לכבוש את כל המתחם של כפר סיל. כפר סיל זה נקודה מאוד משמעותית. התחלנו לנהל קרב עם המחבלים, ירו עלינו, השבנו אש, התחילו להוריד עלינו ארטילריה מאוד משמעותית. אני זוכר את כל הגדוד מצטופף בתוך איזה מבנה נמוך כזה. הרגשנו את הרסיסים של הארטילריה נופלים על הקירות. זה השלב שככה היה מאוד חזק. אחרי שעברנו את דמור, הצוות של סיירת צנחנים תפס שבויים בהר למעלה. זה היה קצינים סורים, ואז תוך כדי חקירה גם נודע לנו שהם יקשו את המעברי מים. מתחיל מהלך של פינוי 4 מקבצי מוקשים, מלכודים, מטעני צד, ואני מבין שבתוך כל זה אתה צריך לראות שאתה גם לא מסכן יותר מדי את החיילים, ולכן אני צריך לקבל החלטה שחיילים הולכים לאחור, ואני כמפקד נכנס פנימה ומתחיל לפנות את זה במו ידיי. כל הלילה הוא עובד שם ועושה פינוי עם סכין, ומפנה איזה 80 מוקשים, ועל זה הוא גם קיבל צל"ש. זה נמשך כל הלילה עד כמעט לפני 4 בבוקר, עבודה סיזיפית, ואני מדבר על זה שהתחלנו עוד באור יום. תיגוצת זה לא היה איזה טיול שנתי לכל הציפורים ולהבחן את סוג הצמחים הנדירים בלבנון. תיגוצת זה הליכה של כמעט 70 קילומטרים על ציר הררי עם כל הקשיים של סחיבת מסע. אין אספקת מים כל הזמן, אין מזון כל הזמן. בצד אחד נופל הוואדי, בצד שני מטפסים הרכסים. היה מאוד מאוד חם, מאוד מאוד לח. העלייה הייתה מאוד מאוד פיזית, הייתה מאוד מאוד קשה. סחבנו כל אחד עלינו משהו בסביבות 40 קילו משקל.
אנחנו נלחמים מול כוח מעורב, שחלקו מחבלים, חלקו צבא סורי, היה שם גדוד קומנדו סורי. מדובר במחבלים שמדלגים, שיודעים היטב להסתתר, שמכירים את עבודתם. אתה לא מכיר את השטח. זה לחימה מכפר לכפר, מבית לבית, כמעט בכל מקום. לא היה קטע שהכוחות לא דרשו אש וקיבלו סיוע צמוד, אפילו שעמדנו על כביש, אפילו שעמדנו בתוך חורשה. היינו חלק מעוד כוחות שפתחנו צירים, תיארנו עמדות, מעט מאוד השתמשו בנו כפלנט לפלנט. קיבלנו משימה מהחטיבה לאבטח את האגף של החטיבה שנלחם בכבר שמון ובשמלן. כבר שמון זאת הייתה צומת ששם כוח סורי עשה השהיה לכוחות של צה"ל שבאו מציר תגהוצת, וגם מתנקז אליו ציר שבא מכביש החוף. המטרה הייתה לתפוס את הצומת הזאת, שלא כל כך ראינו מה יש בה. פתאום זיהינו שהכפר שקט מדי, ואז תוך חיפוש גילינו בעצם שזה מערב סורי אדיר בכבר שמון, שרק מחכה שניכנס כפתאים לתוך הכפר. הייתה לחימה ממש קשה, ושם נפצעו הרבה חבר'ה מהחאן. הסיפור האנושי המרכזי שלי מהאירוע הזה זה הסיפור של דודו. הלילה שעברנו לפני כן, היה לנו כמה שעות לנוח. שכבתי על הגב יחד עם רוני מורנו ודודו כהן. ודיברנו על המוות ועל הגורל, וסיפרתי להם על האמונה הדרוזית ועל הגלגול נשמות. פתאום בוקר, ואני הלכתי עם דודו, ובשלב מסוים אנחנו הולכים בתוך הרחוב לסרוק אחר חוליית קומנדו סורי. חטפנו צרור, ואז דודו חטף ראשון ונפל לידי. וזה היה רגע מאוד, מאוד קשה. המפקד שלמעשה היה איתי, והייתי איתו, כאילו כל החצי השני של השירות בתור קשר. משהו לא קשה מאוד. הייתה מכה קשה. אני רוצה להגיד לך, היה הלם בגדוד ובחטיבה. היה קשה להגיד בקשר שדודו נהרג. אבל אתה מתעשת, ואין ברירה. אתה ממשיך הלאה. המשכנו הלאה. עד ביירות. בתגהוצת בא לידי ביטוי כל מה שחטיבה 35 בעצם התאמנה, התכוננה. זה שטח קלאסי למצות את כל יכולות הלחימה שלך, את הכושר הגופני, את יכולת התמרון, את התחבולה. ועבודה בציר הררי בצורה שאחרי זה נלמדה בצה"ל בכל מקום. אני חושב שבמבחן הזה החטיבה עמדה בצורה יוצאת מגדר הרגיל, ראויה לכל מופת. היה זה יצחק רבין שאמר שהמהלך של חטיבה 35 על ציר תגהוצת בעצם קבע את תוצאות המלחמה.